שלום, אני להב סביר, המייסד וה-CTO של AllCloud, והיום אני מארח את רונן סלסקי, ה-CTO של AWS ישראל. איזה כיף לפגוש אותך. אנחנו כבר הרבה שנים בתעשייה הזאת, והיום אנחנו רוצים לדבר על היתרונות של החברות האנטרפרייז באימוץ הריג'ן החדש שהושק בקרוב בישראל. להב, שנינו עובדים ביחד כבר הרבה מאוד זמן על הענן של AWS. אני כובד אמזון, אתה שותף של AWS, שותף בכיר. אני רואה שאתה מדבר הרבה על Trusted Hybrid Cloud. למה אתה מתכוון? באמת, תפיסת הענן, לפחות בריאה שלנו בעולמות האנטרפרייז, היא מתחילה בהייבריד. ברור לכולנו שהחברות האלה הן פעילות, יש להן משאבי מחשוב מאוד גדולים, שנמצאים בדאטה סנטרים שלהם, דאטה סנטרים שהם צורכים מקומות אחרים, אבל בפירוש יש להם מסה ענקית של מחשוב מחוץ לענן. ולכן אנחנו חושבים שהדרך הנכונה לאמץ את הענן היא קודם כל בצורה היברידית. כלומר, להתרחב לענן, לעשות סטרץ' לאינפרסקשר הארגוני לתוך הענן, כדי לאמץ אותם טכנולוגיות מאוד חדשניות שמאפשרות את היכולות המיוחדות האלה היום. ולמה זה trusted? כי זה חייב להיות ברמת הבטחה לפחות כמו הדאטה סנטרים, אולי אפילו יותר, ולכן ה-Trusted Hybrid הוא המפתח ליכולת לפרוץ קדימה אל הענן. אז חלק מה-Trusted Environment זה איך להתחבר בין ה-Data Center לענן. ושירות של AWS שמאפשר את זאת, זה נקרא Direct Connect. כחלק מהשקף של ה-Region, עבדנו עם כמה מהספקים המקומיים, בזק וסלקום, כדי להיות שותפים של Direct Connect, כדי שהם יוכלו לחבר לקוחות בצורה הרבה יותר קלה, לענן, מהדאטה סנטר שלהם, לענן של AWS. אז כחלק מהשקה של הריג'ן, לקוחות יוכלו להתחבר ל-AWS דרך Direct Connect מקצב של 100 מגביט עד 100 גיגביט לשנייה. זה כל כך חשוב שיהיה לנו קל ומהר להתחבר לענן, זה באמת מה שלטעמי יאפשר את פריצות הדרך האלה, להעביר מסות אדירות של נתונים באפס זמן. AllCloud מאוד מצליחה בשוק האנטרפרייז בישראל. איזה חברות אתה חושב שהן מתאימות להשתמש בריג'ן בישראל? וואו, שאלה מצוינת. באמת אני חושב שהחברות המובילות ליהנות מהיכולות החדשות של הריג'ן בישראל, הן בראש ובראשונה בנקים. אם תסתכל רגע, בנק הפועלים, בנק לאומי, כבר נמצאים שם, הם כבר עשו מהלך משמעותי. הם פורצי דרך בדיגיטציה, והם בוודאי יעשו בזה שימוש נפלא. חברות נוספות, כולל המריטל, הסחר האלקטרוני, כולנו קונים הכל היום באינטרנט, היכולת להנגיש חנויות אלקטרוניות לכולנו, דרך אפליקציות, דרך אתרים, זה קריטי שזה יהיה בלייטנסי נמוך. בנוסף לזה, חברות הגיימינג לדוגמה. לייטנסי בגיימינג זה הבסיס. אם הלייטנסי ארוך, חוויית המשתמש נפגעת. זה יעשה שימוש מובהק בזה. בנוסף, עולם התעשייה. עולם התעשייה צריך לואו לייטנסי, רוחב פס גבוה. המפעל, הרובוט במפעל לא יכול לעצור את העבודה שלו אם יש latency, ולכן גם התעשייה הזאת. אם אני מסכם את הדברים, כל האנטרפרייז הגדולים האלה, הם באמת יוכלו לפרוץ קדימה, עם יכולות שעד היום רק חברות בחול נהנו מהם, בגלל הקרבה לענן. היום זה הכל יקרה בישראל, ואני חושב שהתרומה תהיה עצומה. אז כן, ציינתי כבר את הבנקים שהם בפירוש מובילים, אבל תסתכל לדוגמה, חברה כמו מכתשים, אגן, מה שהיום נקרא אדמה, כבר הם עושים שימוש נרחב בענן, הקרבה הזאת אליהם תקדם אותם. חברה כמו צים, חברה שצמחה בשנים האחרונות מאוד, גם היא כבר נערכת לעשות צריכה משמעותית בענן הזה. אנחנו לא מבינים כמה נוכחות הענן מייצא דווקא את החברות היותר מסורתיות, טלוויזיה. יש המון המון יכולות שיקפיצו את כולנו, ואני חושב שזה פשוט אירוע מאוד מיוחד לעסקים בישראל. הזכרת לא מעט חברות ותיקות שמתחילות כבר להשתמש בענן כדי לשפר את חוויית המשתמש שלהם, אבל גם חברות חדשות כמו 1-0 שמפתחת בנק דיגיטלי מ-0 משתמשת ב-AWS עבור המערכות שלהם. אין ספק, אני מסכים לחלוטין. אחרי הכל אנחנו הסטארט-אפ ניישן, וסטארט-אפ מתחיל בענן, אין ספק. אנחנו נמצאים רגע לפני השקה של הריג'ן בישראל, נוכחות מסיבית של שירותי אמזון בישראל. אני חושב ש latency נמוך, רוח הפס גבוה, יכולת הבטחת מידע, כלים מתקדמים לעולם הדיגיטלי, כלים מתקדמים לעולם ה-generative AI, אני חושב שפריצת הדרך היא ממש לפתחנו, אני מצפה לימים האלה,
אני מקווה שכולנו נהנה מזה. תודה על השיחה, להב. היה מרתק, ותודה על השותפות. בהחלט. ימים מעניינים לפנינו.